מכרה בגד ים? אחת שלא קנתה בגד ים בעגול, ועכשיו בעגול עד 50% הנחה. עגול, לבני נשים ובגדי ים, אגריבס 33. לתרומות לבניית בית הכנסת החדש בדיור, 050-670-4105. משה! מה קרה? אל תשאל, תלו את רופא השיניים. מה את אומרת? לא להאמין! מה, הכתר לא היה בסדר? לאיפה תקשון, על המקרר, בדף הזהב. דף הזהב, כל מה שצריך לבית, בעל ומקצוע, שירותי חירום, שירותי בריאות, תחבורה והזמנת ארוחות, כל השירותים לבית ולמשפחה על דף אחד מהמדינה, ולכל שכונה, דף הזהב שלה. בימים אלה נבנה בית כנסת בשכונת גיזו. אנו תולים לערך הלימודי שלכם. בבקשה תרומה להקמתו. חייגו 050-670-4105 ותרומתכם תומצא סחת 050-670-4105. אילומה וסיאלו מזמינים אתכם למסיבת ענק עם תצוגת אופנה של אילומה סילות קלה, חליפות חדם של סוגיה מרסל, אורנג' מוזיקה, אביבית, אלירן בן עמי ותמיד לילה בר אלכוהול בחסות קפה, פונדובר לאירוע מטוס, משה חירה, חנן גרשת שוב, בגדול לכם, שאנחנו נצטנו עוד 7 דקות, עד ירושלים 101 FM, 89.5 FM, אנחנו כאן לשעה השנייה של מפגש שישי. ככה, איתן, הכי פשוט בעולם, אני אגיד לך את זה בשידור, תביא כיסא ממוטי, שתוכל לשבת לידינו. בשעה הזאת, אנחנו כאן גם עם איתן צדוק, מנומה פוטו שלי שיצטר לנו על התערוכה שיש בחב"ד סיבוב, בפתיחת קולקציית 2008. אנחנו כמובן עם כל האורחים שלנו, עם נתן כהן,